אנחנו נמצאים בחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. חודש שבו כל עם ישראל מתרגש ונפעם לקראת הימים האלה שנקראים ימים נוראים. ואכן, בתחילת הסליחות ישנו את הפיוט המפורסם, בן אדם, מה לך נרדם? קום קרא בתחנונים, שפוך שיחה, דרוש סליחה, מאדון האדונים. זה זמן של חשבון נפש, זה זמן של התבוננות, זה זמן שכל אדם ואדם עושה את השיקול האישי שלו להבין מה הוא צריך לתקן, במה הוא חטא, במה הוא נהג שלא כדין, על מנת לתקן את זאת לפני שהוא בא למסור דין וחשבון ביום הדין, ביום ראש השנה. לזה נועד חודש אלול. חודש אלול נועד לבקש סליחה, לבקש מאת השם מחילה, לשנות דברים שאנחנו חושבים שטעינו בהם. וזה הזמן שנקרא זמן הימים האלה, הימים המיוחדים, הימים הנוראים. כל אדם ואדם בתבונה שלו, במחשבה שלו, הרבה פעמים הוא מנסה להצדיק את עצמו. הרבה פעמים הוא חושב שהוא בסדר בכל ההנהגה שלו. ואז הוא לא מתעורר והוא נכנס לשגרה ולתרדמה של ההרגל של היום יום. אבל צריכים לדעת שלא סתם נקראים הימים הללו ימים נוראים, משום שבראש השנה נגזר דינו של אדם. יש כאלה שלא רק נגזר, אלא נגזר, נחתם ונחתם. ויש כאלה שנגזר בראש השנה ונחתם ביום הכיפורים. מי שמבין את המשמעות של הימים האלה, הוא חייב להיות נרעש ונרגש. מי לנו יותר מדוד המלך? שהוא אמר, סמר מפחדך בשרי. מפחד יום הדין, אומר בשרו נעשה חידודין חידודין, סמר מפחדך בשרי. על אחד כמה וכמה אנחנו, שאנחנו מגיעים לקראת הימים הללו, ועומדים לפני משפט ביום הדין, צריכים להתרגש ולהבין את המשמעות החשובה של הזמן הזה. כל הפגעים, כל האסונות, כל הגזרות שנעשו במשך כל השנה כולה, הכל נגזר ונכתב ביום ראש השנה ונחתם ביום הכיפורים, ויש כאלה אפילו בראש השנה נחתם דינם. למה הדבר דומה? אנחנו יודעים שישנם כבשים שנכנסים לתוך הדיר, ובנתנת תוקף מובא שהימים האלה, בפרט יום ראש השנה, כבקרת רואה עדרו. מה הקשר? ובכן, שימו לב לדמיון של בקרת הרואה עדרו לקראת יום ראש השנה. כאשר מכניסים את הצאן לדיר וצריכים לעשות מעשר של בהמה, אזי בעל הצאן סופר כבש כבש. לאחר שמגיע לכבש העשירי, לוקח צבע וצובע אותו, שם לו צבע אדום. אותו כבש עשירי הרי הוא קודש והוא אמור להיות קורבן. וכן אז זה הדרך, עוד הפעם סופרים עשרה, ואת העשירי הוא צובע וזה אמור להיות קורבן. לאחר שנגמר כל הצון שהיה בדיר וכולם יצאו החוצה, בין כל הכבשים ישנם אלה שהיו מסומנים בצבע האדום. הם לא יודעים שסימנו אותם בגב. הם אוכלים כמו כולם, הם רואים בשדה כמו כולם, אבל הם צריכים לדעת שהם מסומנים. השם יצילנו. יום ראש השנה מסמנים את האנשים. יש כאלה אנשים שהם מסומנים, וזה נקרא גזר דין, שנכתב על כל אדם ואדם. מי יחיה ומי ימות, מי ינוח ומי ינוע, מי יחלה ומי יהיה בריא, וכן על זה הדרך. מסמנים את האנשים. אנשים לא יודעים שהם מסומנים, ולכן יש את השעננות. אבל ברגע שאנחנו עכשיו לוקחים לעצמנו את המחשבה ואת ההתבוננות הזאת, שכרגע אנחנו נעמוד לפני בורא עולם, וזה המשמעות של תקיעת שופר. היתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו. כל המשמעות של תקיעת שופר זה להזכיר לנו את יום הדין. כשנכנסים לבית משפט, מריעים בשופר, זה לתת לנו את אימת הדין, את אימת המשפט. בורא עולם דן כל אדם ואדם לפי מה שהוא. ואז צובעים את האדם. כל אדם מסמנים כל אחד ואחד. הרבה פעמים לא יודעים שאנחנו מסומנים, אבל מסומנים. אז לא לחכות לזמן שאנחנו חס ושלום נקבל את הגזרה ונרצה לבטל אותה.
זה הזמן עכשיו לבטל את הגזרות. מי שרוצה לזכות לשנה מבורכת, לשנה טובה, אם זה בפרנסה, אם זה בבריאות, אם זה בריחות ימים, זה הזמן לבוא ולבקש מאת השם יתברך, להתפלל ולהתחנן. כי לאחר ראש השנה ולאחר יום הכיפורים, לאחר שנחתם הדין, זה כבר מאוחר. משל נפלא, אומר החפץ חיים. אתם יודעים, ברוסיה היא פעם כבשה שטח גדול בפולין, ועשתה מה שנקרא גבול אין עובר ושב בין פולין לבין רוסיה. ואז נוצר מצב שהעסקים בין הפולנים לבין הרוסים, כן, שבתו. אי אפשר לעשות עסקים כי הגבול סגור. ובפרט היהודים שהיו סוחרים, אז היה להם בעיה מאוד קשה איך להסתחר כאשר הם נמצאים במצב של סגר. אבל יהודי תמיד יש לו את ההברקה ואת הפתרון איך לעשות שכן יהיה אפשר להגיע למסחר בדרך עקיפה. הם החליטו שלבוא לאנשים הממונים מטעם הרוסים ולומר להם שהיות ויש מתים בפולין והבית העלמין נמצא בשטח הכבוש על ידי הרוסים, אז שיאפשרו להם לקבור את המתים שלהם בשטח הרוסי שכבוש למעשה, שזה היה בפולין לפני כן. כמובן הרוסים הסכימו, למה לא? לקבור מתים זה אפשר. אבל היהודים עשו תחבולה. במקום לקחת מת בארון, הם לקחו סחורה בארון, שמו על כתפיהם, באו למעבר הגבול, וכמובן החברה קדישה המדומה הזאת התחילו לבכות, לומר מזמורי תהילים. כמובן הרוסים שעומדים בשער אפשרו להם לעבור ככה בנחת, הם עברו, ואז כשהגיעו לבית העלמין שנמצא בשטח הכבוש הרוסי, באו הסוחרים מרוסיה ועשו ביניהם את ההחלפות במסחר, וככה התחילו העסקים לפרוח. ואז התחילו ככה לעשות את ההלוויות המדומות הללו פעם אחר פעם. לאט לאט, ברוב שגרה, אותם אנשים שהיו ככה החברה קדישה המדומה הזאת, העיניים שלהם התייבשו, כבר הפסיקו לבכות בכי מדומה. ואז ככה התחילו להוביל את המתים שלהם בשעננות, ולפעמים אפילו גם בצחוק הייתה על פניהם. הרוסים חשדו שזה לא נראה בדיוק הלוויה, לא נראה ככה שיש פה בן אדם מת בארון. אמרו להם, תעצרו בבקשה, תפתחו את הארון, אנחנו רוצים לראות מה יש שם. אמרו, מה יש בארון? נבהלו. אמרו, יש בארון מת. אמרו, תפתחו את הארון, אנחנו רוצים לראות מה יש בתוך הארון. פתחו את הארון, ואלה החברה קדישה המדומה הזאת, הסוחרים האלה שבאו ברמאות, כבר הרגישו שנשמתם נעתקה ממקומם. כשפתחו את הארגז ומצאו בפנים סחורה, הבינו שעכשיו מגיע להם 20 שנה לפחות בסיביר. ואז הם התחילו לבכות בכי היום, לבקש מהשוטרים למחול להם ולסלוח להם. אמרו להם השוטרים, אם הייתם בוכים 10% מהבכי הזה לפני רגע כשהובלתם את הארגז, היינו בטוחים שבארגז הזה יש לא מת אחד אלא שני מתים. אבל עכשיו הבכי שלכם הוא מאוחר. עכשיו אין כבר מה לעשות, תיכנסו לסיביר. זה בדיוק המצב. זה הזמן לבכות. זה הזמן להתחנן לפני השם יתברך. זה הזמן לבוא ולומר סליחות. זה הזמן לבוא ולהתעורר לפנות בוקר, ולבוא ולשפוך את שיחנו לפני השם יתברך, ולומר לו, אנא השם, סלח לי, אדון הסליחות. כן, לומר את זה בלב שלם, בלב נשבר ונתקה, ולבקש מחילה, ולעשות את החשבון נפש האמיתי שלנו על כל מעשינו, בכדי שנוכל לתקן. בואו נראה דבר מדהים ומעניין. תופעה שקיימת, שהרבה פעמים אנחנו לא מוצאים לה תשובה. במשך כל השנה, הרבה יהודים, ואפילו הרחוקים ביותר, כן? הרחוקים ביותר, הם לא יודעים אפילו מה זה שבת, ואפילו מחללי שבת, ואוכלים גם לא כשר. איך שמגיע יום הכיפורים, כולם מחפשים את הכיפה, ומחפשים את הסידור, ומחפשים את הטלית הישנה, ובאים לבית כנסת. ולא רק באים לבית כנסת, אלא גם צמים ביום הכיפורים. תמיד שאלתי שאלה, מה קורה ביום כיפור? מה קורה בראש השנה? מדוע יהודים שכל השנה כולה מנותקים מיהדות, מנותקים משבת, מנותקים ממצוות, איך שמגיע יום הכיפורים, איך שמגיע יום הדין, יום ראש השנה, אתה רואה אותם שמים כיפה לראשם ובאים להתפלל. בפרט בשעת כל נדרה, בישיבה של מעלה,
בישיבה של מטה, בתי כנסיות מפוצצים, וכולם עטופים בתלית, ובכי ודמעות בעיניים, וכולם זועקים לשם, ובשעת הנעילה, אל נורא עלילה, המציא לנו מחילה, בשעת הנעילה, כולם מתפללים בבכי, יהודים שהם רחוקים לגמרי מתורה וממצוות. ביום כיפור, כולם מתקבצים ובאים, ובתי כנסיות מלאים, בצורה שאי אפשר לתאר, אפילו גולשים אנשים לרחובות, רק לשמוע את התפילה, לשמוע את קול השופר. באמת, מה הפלא הזה? הרי מי שציווה על יום כיפור, הוא גם ציווה על שבת. מי שציווה על יום כיפור לצום, הוא גם ציווה שבפסח צריך לאכול מצה ולא חמץ. למה בשאר הדברים לא כל כך מקפידים? אבל כשמגיע יום הכיפורים, כולם, ממש כולם, רובם ככולם, צמים, רובם באים לבתי כנסת, רובם באים לשעת נעילה ולשעת כל נדרה ולהתפלל לשם ולבקש מחילה ולעשות וידוי אנא השם. מה העניין? מה הסוד? ובכן, התשובה על כך היא נפלאה. בכל השנה כולה, לכל אדם ואדם יש את הניסיונות שלו, את ההתמודדות שלו ואת הקשיים שלו. נכון, כאשר אדם מתבונן, בפרט כשאדם מגיע, כתוב, שלמה המלך אומר, טוב לכת אל בית אבל מלכת אל בית משתה. למה טוב יותר ללכת לבית אבלים מאשר ללכת לבית משתה? ממשיך שלמה המלך ואומר, שהחי ייתן ליבו. ברגע שמגיעים לבית אבלים, ואדם רואה את החבר שלו שהיה איתו וגדל איתו, והנה הוא נפטר ואיננו, הוא מתחיל לחשוב על תכלית החיים. מה המשמעות של החיים? לאן אני ממשיך? מה יהיה הסוף? מה יהיה אחרית? ואז הוא מתחיל להגיע ולהפנים שלבחור בדרך התורה והיראה, זו הדרך האמיתית. למשל, כדוגמה, מה זה נקרא להיות אדם ירא שמיים? אם אדם לוקח פוליסת ביטוח של חברת ביטוח, והפוליסה הזאת אומרת שאם אדם יזדקק לרופא, הוא לא יצטרך לשלם על זה מחיר גבוה, אלא הביטוח משלם. נשאלת שאלה, אדם ששילם על ביטוח ולא השתמש בו כל החיים, האם הוא הפסיד את כספו? ודאי שלא. אבל הוא לא השתמש בזה. הוא לא הזמין אף פעם רופא, וכל חודש הוא שילם ביטוח. תשובה, הוא זכה לשקט נפשי. עצם זה שהוא יודע שמחר, מחרתיים, אם יהיה לו בעיה, תמיד יוכל לשלם לרופא, יש מי שיבטח אותו, זה נותן לו שקט נפשי. ובכן רבותיי, להיות שומר שבת ומקיים מצוות, ומקיים את מה שהתורה אומרת, זה פוליסת ביטוח, מה שלא יהיה. אם יש עולם הבא ויש נצח, אתה מסודר. אתה שומר שבת, אתה שומר מצוות. ואם אין עולם הבא, מקסימום מה קרה? קשרת רצועות על הידיים, אכלת חמין בשבת, באת לבית כנסת ושרת שירה בציבור, לא הפסדת כלום. אם אדם זוכה להיות שומר שבת, הוא מסודר מה שלא יהיה. יש עולם הבא, אתה בצד הנכון. אין עולם הבא, לא הפסדת כלום. אבל אם אדם בוחר לו צד אחד, שהוא לא שומר תורה ומצוות, אז הוא נמצא רק בצד שאולי אין עולם הבא. אבל בצד שיש כן עולם הבא, וכן יש נצח, וכל מה שהאמינו אבותינו ואבות אבותינו, זה אמת, אז ההפסד שלך הוא הפסד נצחי, הפסד אינסופי. לכן כשאדם מגיע לבית אבלים ורואה את האדם שהוא נעלם ואיננו, ונהפך להיות לקבר, אז הוא מתחיל לחשוב, והחי ייתן אל ליבו. אז הוא מתחיל לתת לעצמו מחשבה, בן אדם, למה תדאג על הדמים ולא תדאג על הימים? כי הדמים אינם עוזרים והימים אינם חוזרים. רדוף אחרי התורה והמצוות אשר הם לעת קיימים. רק מתי שהאדם נמצא בסיטואציה כזאת, הוא חושב על התכלית. ולכן ממלא גם הזמן הזה, הזמן הזה שמגיע אלינו, יום ראש השנה ויום הכיפורים, זה זמן שבו בורא עולם מוציא את האנשים, מוציא אותם מהשגרה, מתרדמת ההרגל. בורא עולם פותח שערי שמיים. זה לא חודש אלול, לא כמו כל חודשי השנה. יש פתיחת שערי שמיים, והאוויר הוא אוויר שונה, יורדת קדושה לעולם. יורדת קדושה לעולם, ישנם אנשים שהנשמה שלהם נמשכת לקדושה הזאת, לקדושה שבורא עולם מוריד. וכל יום ויום הקדושה הולכת ויורדת ומתעצמת, והשיא של הקדושה זה יום
הכיפורים. איך שנכנס יום הכיפורים, בורא עולם פותח שערי שמיים, ומוריד קדושה לעולם כמו מגנט של קדושה. וכל הנשמות נמשכות למגנט הזה של הרוחני שבורא עולם מוריד לעולם. ולכן אומר הפסוק, דרשו השם בהימצאו, קראו הוא בהיותו קרוב. הזמן הזה, מחודש אלול עד יום הכיפורים, זה זמן שנאמר עליו, דרשו השם בהימצאו. קראו הוא בהיותו קרוב. בורא עולם קרוב אלינו. הוא מוריד את הקדושה שלו, ואז כולם נמשכים בנשמות שלהם לקדושה הזאת ולמגנט הרוחני הזה שבורא עולם עושה לנו בפרט לקראת יום הכיפורים. לכן אין יהודי רחוק, אין יהודי שאין לו קרבה לתורה ולמצוות. יהודי הוא יהודי, וכל יהודי בכל מצב, בכל זמן ובכל רגע, רק מקבל נקודת התעוררות, ואז תראה אותו איך הוא מתקרב לצור מחצבתו. אומר הגאון הרב אלי לופיאן, רבי אליהו לופיאן, בעל לב אליהו, אומר הנביא ישעיה, בנים גידלתי ורוממתי, והם פש ובי, ידע שור קונהו, וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע, עמי לא יתבונן. אומר הנביא, איך זה יכול להיות? עם ישראל שנקראים בנים לקדוש ברוך הוא, כן, בנים גידלתי ורוממתי, איך זה יכול להיות שהם פש ובי, לא הולכים בדרך השם? הנה, ידע שור קונהו, וחמור אבוס בעליו. איך זה שישראל לא ידע, עמי לא יתבונן? אם השור מכיר את הבעל הבית שלו, אם החמור מזהה את האבוס שלו, אז איך זה יכול להיות שעם ישראל, שהם נקראים בנים לקדוש ברוך הוא, לא מזהים את אבינו שבשמיים, ומתרחקים ממנו? שואל הרב לופיאן על הפסוק הזה, על המשל והנמשל, לכאורה אינו דומה זה לזה. בנים גידלתי ורוממתי, והם פשעובי, אני מבין, אבל מה זה ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו? שמה זה בהמה, שור, חמור, זה טבע שמוטבע בבהמה, בשור, שהשור מכיר את הקונה שלו, שהחמור מזהה את האבוס שלו, זה טבע. אמונה צריך לגדול עליה, צריך להתחנך עליה, תלוי באיזה בית אתה גדל, באיזה בית אתה מתחנך, באיזה בית ספר אתה למדת, ששם חינכו אותך לתורה אווירת שמיים. אז איך אפשר לומר, ידע שור קונהו, חמור אבוס בעליו, אז אם כן איך זה יכול להיות שישראל לא ידע, עמי לא יתבונן? חמור ושור לא למדו זאת. חמור ושור זה טבע שיש בבהמה. מה שאין כן אמונה, זה לא דבר טבעי, זה דבר שהוא נרכש על ידי חינוך. אומר הרב לופיאן, מעשה מדהים, שמתוך המעשה הזה נוכל להבין את המשמעות של האמונה בעם ישראל. אומר כך, מביא גמרא מסכת בבא בתרא, והמעשה הזה מובא שם בגמרא. אם לא שזה מובא בגמרא, קשה לומר אותו, אבל זה גמרא מפורשת במסכת בבא בתרא. אני קצת מפשט את המעשה בשפה שלי. מסופר, אומרת הגמרא, באם אחת שהייתה על ערש דווי, והיא קראה לבת שלה ואמרה לה ככה בשקט, בלחש, ביתי, שמעתי עליך שאת מסרכת דרכייך, לא נוהגת בצניעות ובפרהסיה ברבים. תקשיבי ביתי, גם אני בדעה שלך, תעשי מה שאת רוצה, תעשי מה שאת מבינה, אבל תעשי בשקט, תעשי בסתר, שאף אחד לא ידע. למה את מפרסמת את מעשייך? הצניעי מעשייך. והיא ממשיכה ואומרת לה בשקט, תדעי לך, 10 בנים יש לי, נכון? אבל מכל הבנים האלה, רק בן אחד שייך לאביך. כל 9 בנים בכלל אינם שלו, והוא לא יודע, ואף אחד לא יודע. גם את ביתי, הצניעי מעשייך. סוד נורא והיום שהיא מספרת לביתה, והיא ככה מתה. מי שומע את הסוד הזה? לא פחות ולא יותר, אומרת הגמרא, בעלה שעמד מאחורי הפרגוד. הוא שומע עכשיו, שעשרה בנים שהיו לו, שעשה להם ברית מילה ובר מצווה וחתונה, כן? רק בן אחד שייך לו. כל 9 אינם שלו. והוא עכשיו הגביר גדול, אמור להוריש להם ירושה גדולה, והם לא בניו. מיד הלך לרב השכונה. הרב השכונה זה רבי בנאה. אמר לו לרבי בנאה, כבוד הרב, תראה, אני רוצה לכתוב צוואה.
אמר לו הרב, יש לך צוואה מקדמת דנא. אמר לו, כבודו, אני מבקש לכתוב צוואה חדשה, ולכתוב בצוואה שם את מה שאני רוצה לומר כעת. אני פלוני, בן פלוני, מוריש בזה את כל הנכסים שלי לבן אחד אשר לי. אומר לו הרב, מה זה לבן אחד אשר לך? אני חיתנתי את כל ילדיך, יש לך 10 בנים. אמר לו, כבודו, אל תשאל. אשתי, המרשעת, לפני מותה, סיפרה בשקט שרק בן אחד שלי. כל 9 אינם שלי. מה פתאום שאני יוריש לבנים שאינם שלי את כל הירושה שלי? אני רוצה להוריש רק לבן האמיתי שלי. אמר לו הרב, שהיה בתדהמה, מי זה הבן שלך? אמר לו, כבודו, אני לא יודע. כי האישה לא אמרה מי זה הבן. היא אמרה רק בן אחד. אמר לנו, אז איך אני אכתוב צוואה? מי זה הבן האמיתי? אמר לו, כבוד הרב, סוד השם ליראיו. חכם עדיף מנביא. אני סומך על כבודו שבחוכמת התורה אתה תגלה מי זה הבן שלי. טוב, הרב כתב את הצוואה, והבן אדם הזה, מסכן, מרוב צער ועוגמת נפש, לא החזיק מעמד הרבה זמן ונפטר לבית עולמו. הבנים לא יודעים כלום. ישבו 7, שמרו 30, ואחר כך עלו לביתו של רבי בנאה לקבל את הצוואה. רבי בנאה פותח את הצוואה והוא קורא, אני פלוני בן פלוני, בדעה צלולה וביישוב הדעת, כן, מוריש בזה את כל הנכסים שלי לבן אחד אשר לי. אמרו לו, כבוד הרב, זה טעות. אבא שלנו היו לו 10 בנים. מה זה בן אחד? 10 בנים היו לו. אמר להם האבא, הרב, תקשיבו טוב. אבא שלכם שמע מהאימא שלכם לפני מותה, שמכל 10 בנים האלה שיש לו, רק בן אחד שלו. כל 9 אינם שלו. ולכן הוא בא אליי וכתב את הצוואה הזו. אמרו לו, כבודו יודע אולי מי זה הבן האמיתי? אם ככה, מי זה הבן שזכה בכל נכסי אבינו? אמר להם האבא, אמר להם הרב, האבא שלכם לא ידע, כי האימא לא אמרה. אמרו להם, כן, כבוד הרב, מחמת ספק, תחלק את הירושה בין כל 10 בנים. אמר להם, לא, האבא שלכם אמר במפורש, לתת את הירושה רק לבן האמיתי. אמרו לו, כבוד הרב, אם כן, איך תדע מי זה הבן האמיתי? הרי אי אפשר לדעת. כולנו בחזקת ספק מי זה הבן האמיתי. אמר להם, לא, אפשר לדעת מי זה הבן האמיתי. איפה אבא שלכם נמצא היום? בעולם האמת. שם הוא יודע מי זה הבן שלו. תשאלו אותו והוא יאמר לכם מי זה הבן שלו. אמרו לו, כבוד הרב, אתה יודע איך מדברים עם אבא בשמיים? הוא כבר נפטר, איך מדברים איתו? יש לך איזה קוד סודי? אמר להם, כן. מחר בבוקר, כולכם הולכים לבית העלמין, מקיפים את המצבה ולוקחים מקל, וחובטים על הקבר 3 פעמים, ושואלים בקול גדול, אבא, מי הבן שלך? ואז מתוך הקבר הוא יענה ויאמר, פלוני זה הבן שלי. ואז תבואו אליי ותקבלו את הצוואה ואת הירושה. אמרו לו, כבודו, זה בדוק? אמר להם, בדוק ומנוסה. בבוקר הלכו כולם לבית העלמין, הקיפו את הקבר, ולקחו מקל בידיהם, וחבטו על הקבר 3 פעמים, ושאלו, אבא, מי הבן שלך? שום דבר, אין קול ואין עונה. אמרו, כנראה יקעו לא מספיק חזק. יקעו עוד יותר חזק. אבא, מי הבן שלך? מתים אחרים אולי קמו לתחייה, אבא שלהם לא מדבר. אמרו, הסגולה הזאת שרבי בנאה לא עובדת, חזרו אליו בחזרה. אמרו לו, כבוד הרב, זה לא עובד. עשינו מה שאמרת, אבא לא דיבר. פנה לבחור, אתה יקטע, אמר לו, כבוד הרב, 2 מקלות שברתי על המצבה. שום דבר, הוא לא מדבר. פנה לשני, לשלישי, לרביעי, לכולם. הגיע לאחרון, שעמד בצד חיוור ורועד. קרא לו, בוא הנה, בוא בבקשה. אתה יקטע על הקבר? אמר לו, כבוד הרב, אני לא יקטי. אמר לו, למה לא יקטע? הרי אני אמרתי, כולכם תקעו את הקבר. אמר לו, כבוד הרב, אני לא מסוגל להרים יד על קבר של אבא שלי. אני מוותר על הנכסים, מוותר על הירושה. את היד שלי על קברו של אבא אני לא מרים. אמר להם רבי בנאה, למה אתם לא אומרים לי שהאבא שלכם אמר לכם מי זה הבן שלו? הנה כולכם, שהייתם מסוגלים להרים יד על קבר של אבא שלכם, סימן שבעורקים שלכם לא זורם הדם שלו, כי הלב שלכם לא הפריע לו לתת חבטה על הקבר. אבל זה שהלב שלו לא נתן לו להרים יד על קברו של אביו,
זהו הבן האמיתי, וכל הירושה שייכת לו. אומר רבי ללופיאן, מה למדנו מהמעשה הזה? איך הבן האמיתי ידע והרגיש שזה אבא שלו? הרי אף אחד מהם לא ידע אם באמת זה אבא או לא אבא. למה הבן האמיתי אולי מסוגל להרים יד? אומר, יש חוש טבעי בבן אמיתי שהוא מרגיש קשר ושייכות לאביו, לאמו. כל אדם נולד עם החוש הטבעי להרגיש קשר לאבא, לאמא. אומר אותו דבר גם עם ישראל. נקראים בנים אתם לשם אלוקיכם. הבן יקר לי אפרים עם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו זכור הזכרנו עוד, על כן המו מאילו. כל יהודי נקרא בנו של הקדוש ברוך הוא. כמו שבן ביולוגי יש לו את החוש הטבעי להרגיש קשר לאבא, לאמא, ככה כל יהודי ויהודי נולד עם חוש טבעי, החוש האמוני, להרגיש קשר לאבא שבשמיים. אין יהודי רחוק, אין יהודי מנותק. זה אנחנו רואים ביום הכיפורים. באים, ממלאים בתי כנסיות ובתי מדרשות. יהודים מכל קצוות הקשת, מכל צבעי הקשת, מכל הצורות, מכל הפינות. לא משנה מאיזה עדה הוא, ולא משנה איזה אמונה הוא מאמין, לא משנה איזה כיפה יש לו על ראשו, לא משנה אם יש לו כיפה או אין לו כיפה, כולם מתקבצים ובאים ומתפללים להשם יתברך. לכן אנחנו נמצאים בימים האלה, שזה באמת נקראים ימים נוראים, ימים של חשבון נפש. עלינו לדעת שזה זמן של התקרבות בבחינת אני לדודי ודודי לי. זה חודש אלול, ראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי. זה הזמן שבו אנחנו צריכים להרגיש קרבת אלוקים לי טוב, להתחיל להתפלל. אתם שמעתם כבר שאנחנו נמצאים עכשיו ואוחזים בתקופה לא פשוטה. בתי הכנסת הנפלאים שלנו, שהיו בשבילנו מקלט, מקום לשפיכת ציקון לחשנו לפני השם יתברך. כל יהודי ויהודי מגיע ומתפלל, ורואה ככה נחמה גדולה בזה שהוא מתפלל בבית הכנסת. זה נבצר מאיתנו, בתי כנסיות סגורים, וגם אם כבר באים להתפלל לפי ההוראות, מעטים יכולים לבוא להתפלל בבית כנסת. הרבה יהודים נשארים בביתם ומתפללים. אני לא יודע מה יהיה לקראת ראש השנה ולקראת יום הכיפורים. יכול להיות נס גדול בעזרת השם ותתבטל המגפה מעלינו. אבל אין ספק שאנחנו צריכים להכין את עצמנו. גם בתקופה הזו, גם בתקופה לא פשוטה, אנחנו צריכים לקבל על עצמנו קבלות. עושים את החשבון נפש לקבל על עצמנו קבלות טובות. ולהתפלל, הרבה להתפלל השם, שיבטל מעלינו את המגפה ואת המשחית. באמת, לא רק עם ישראל זקוק לישועה, כל העולם כולו זקוק לישועה. ולכן, כאשר אנחנו אומרים בתפילה של ימים נוראים, מי במגפה ומי בחרב, מי במגפה, זה בדיוק מדבר על המגפה הזו. זאת מגפה שפוגעת ואינה מבחינה בין אדם לאדם, בין עם לעם. ולכן, דווקא בתקופה הזאת, עלינו להתחזק יותר ולשפוך תפילה לפני השם, לקבל על עצמנו קבלות. הרבה פעמים מדברים לקבל קבלות, וזה נהיה מושג קשה, כמה קבלות לקבל. אבל ישנה סגולה מאוד גדולה, לקבל קבלה אחת. שכל אחד יקבל עצמו קבלה. מי שלא מניח תפילין, יקבל עצמו קבלה אחת להניח תפילין. מי שלא שומר שבת, שיקבל עצמו לשמור שבת. לבוא לקראת ראש השנה עם כרטיס ביקור. והכרטיס ביקור שלנו זה קבלה. כל אישה שתקבל על עצמה כיסוי ראש, שתקבל על עצמה צניעות, לבוא עם קבלה אחת. ובעזרת השם יתברך, אם נבוא עם קבלה טובה, אם נבוא עם לב נקי לשם, ונעשה את החשבון נפש, לתקן את העבר, ולבוא עם לב פתוח לקראת העתיד, ונתפלל תפילה שיוצאת מעומקא דליבה, אין ספק שהתפילה הזאת תעלה לרצון, ונשמע בשורות טובות. אני מברך את כולם, את כל תושבי עירנו פתח תקווה, את ראש העיר היקר, ואת כל חברי מועצת העיר, את ראש המועצה הדתית וכל חבריה, את כל ציבור גבאי בתי הכנסת ואת כל המתפללים ואת כל תושבי העיר. אני מברך אותם בברכת שנה טובה ומבורכת, שנה של קיבול התפילות, שנה של בשורות טובות בעזרת השם, אמן כן יהי רצון. נעשה פיוט שמקובל לומר אותו בבתי הכנסיות של עדות המזרח,
שזה למעשה פותח את תפילת ערבית של ראש השנה. חון תחון על בניך, לחשבים, ופחד לפניך, ניצבים, יראים, את עיקריו, יראים את עיקריו, לדין כי על כן באו נכאבים. זכור תזכור רחמים יום הדין, הפר כעסו זעמים את תדין לראיך, ולחושב לראיך, ולחושב שמך המה יושב על מידין. קרב לי שנת גואל ובדני, על מימנו חות האל תנחני, וזכור לי זכות אשתם, וזכור לי זכות אשתם, על ליבך כך אותם שימני, וזכור לי זכות אשתם, וזכור לי זכות אשתם, על ליבך כך אותם שימני.